עכשיו נדבר על חטאו של משה רבינו שבפרשת חוקת. שיש בזה תעלומה גדולה, כל הדברים מאבי זצ"ל. תעלומה גדולה. רש"י מסביר שהחטא של משה רבינו היה שבמקום לדבר אל הסלע, היכה את הסלע. על זה יש לנו לשאול כמה וכמה שאלות. האם באמת משה רבינו לא האמין שאפשר שהסלע ניתן את מימיו על ידי דיבור? זה מאוד מאוד קשה. סך הכל, למה, מה זה משנה אם הוא מדבר או מכה? בין כה ובין כה זה נס גדול. מה כל הסיפור הזה על ההבדל בין להכות או לדבר? עכשיו, ואם באמת זה היה חשוב לדבר ולא להכות, אז משה רבינו עשה פה חטא גדול מאוד. ואז משהו מעניין, למה לא כתוב בתורה בשום מקום שהוא חזר בתשובה, ביקש סליחה ומחילה, התענה? אנחנו לא רואים. הרבה פעמים, להפך, מה שאנחנו רואים, שמשה רבינו אומר שבני ישראל אחראים על החטא שלו. נביא לכם כמה פסוקים. ימבין ענף השם בגללכם. ויתבר השם בי למענכם. יתענף השם, והשם יתענף בי על דבריכם. בתהילים, ויציפו על פי מריבה, וירא למשה בעבורם, כי אמרו את רוחו ויבטא בשפתיו. אז יש לנו פה באמת שאלה גדולה מאוד. גם כתוב שמשה רבינו ביקש שכל פעם שהם יזכירו את מותו, יזכירו את סיבת מותו, כדי שידע שלא עשה מחטאים אחרים הגדולים, אלא שרק את החטא הזה. אבל חטא הזה הוא חטא גדול מאוד, הוא מרד. הקדוש ברוך הוא אומר לעשות תעלה ועושה בית. אם כן, קשה מאוד להבין. אז אומר אבא זצ"ל, כמובן שחטאו של משה רבינו לא היה חטא בבונה הפשוט, שאדם שלא מציית למה שהקדוש ברוך הוא מבקש ממנו. השם העיד על משה רבינו בפרשת בעלותך, שבכל ביתי נאמן משה רבינו הכי אמין, אלא צריך להבין מה קרה. מה שקרה אז, שהיה משהו מאוד טרגי קרה. כשבני ישראל יצאו ממצרים, הרבה פעמים אמרו, למה עליתנו ממצרים, עמיתנו במדבר וכולי. סוף סוף נשארו 40 שנה במדבר לחנך אותם, לחזק את האמונה שלהם, ירד להם מן, ירד להם מים מהבאר, כל איזה ניסים גדולים ונפלאים. ואנחנו מגיעים בסוף 40 שנה. משה רבינו נתן שיעורים כל יום לכל הציבור כולו, ארגן שיהיו תורה, הכל, אנשים התפללו ולמדו והכל. בעיה ראשונה, קצת מים חסר, בני ישראל ממש חוזרים לקדמותם. למה הבאת את הקהל השם אל המדבר הזה למות שם? למה ניתנו ממצרים להביא אותנו למקום הרע הזה? בתלונות. משה רבינו מרגיש איזשהו כישלון של כל החיים שלו. לכן כתוב בפסוק, ויבוא משה ואהרון מפני הקהל אל בית אהל מועד, ויפלו על פניהם, וירא כבוד השם עליהם. הם נופלים, הם לא מבינים, לא יודעים מה לעשות. הם, איך אומרים, הם עובדי עצות. הם לא מבינים, איך ייתכן? אחרי כל כך הרבה ניסים. טוב, דור המדבר, הדור שיצאו מצרים עוד אפשר להבין, הם היו עבדים. אבל פה זה דור חדש שגדל הכל במדבר. איך יכול להיות את הדבר הזה? משה רבינו הוא מדרגה מאוד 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 גבוהה. הוא לא יכול להבין את הרמה המאוחה של עם ישראל. הוא לא יכול להבין את הרמה הזאת. זה מעבר ליכולת שלו.
לא בגלל שהוא חוטא, בגלל שהוא כל כך גדול, הוא כל כך גבוה, אז הוא לא יכול להבין, לא יכול לקבל מרד כזה. לכן, אם הוא לא יכול להבין את העם, אם הוא, כמו שכתוב בפסוק, שנכנס לאוהל, אז הוא כבר לא יכול להדיג את העם. כדי להדיג את העם, צריך להיות קרוב אל העם. תגיד שיעשה תשובה, לא יכול לעשות תשובה, לא יכול להגיד למישהו לרדת ממדרגתו. החטא שלו, זה לא היה חטא של אי ציות, זה היה חטא של אי אמונה בעם, שנובע מגודל המדרגה, הקרבה שלו לאלוקים. אבל הוא צודק. אה? הוא צודק כדי לכעוס. כן, הוא צודק, אבל זה לא מתאים, זה מה שהעם צריך. וזהו אשר אומר השם למשה ולאהרון. אי אפשר להנהיג את העם בבריחה ממנו. אז השם אומר לו, קח איפה את המטה, והקל את העדה, אתה ואהרון אחיך, ודיברתם הסלע לעיניהם ונתן מימיו, והוצאת להם מים. הכל צריך לעשות בשיתוף העם, לפני, באהבה, בחיבה. ואל לו למשה להתנתק מהם, אלא לשרתם. אבל משה רבינו מתקרב אליהם, והם צועקים, והם כועסים, והם מתלוננים. אז הוא לא יכול, אז הוא אומר להם מה שיוצא מהלב שלהם, שימו נא אמורים, מן המזה ידעתי לכם מים, הוא נמצא מקום אחד, ועם ישראל במקום אחר, זה לכם, זה לא לנו. כן. כן. אז כאילו משה רבינו אומר לעם, אין כל ספק, יש בו לעשות נס, להוציא מים מן הסלע, אבל כדי להיות ראוי לקבלת הנס, צריך אדם להיות מוכן, הוא מאמין שיעשה גם בעבורו. אז לכן הוא אומר להם, אלא מן הסלע הזה נוציא לכם מים. משה נקלע כן להתלבטות בין מילוי צו השם לבין אי אמונו שלו בעם. יש פה משהו שהיה קשה מאוד למשה רבינו, לא בגלל קטנותו, אלא בגלל הדרמה הגדולה שלו. מי רימו את ידיו שכאילו אינן רוצות עוד לשרת, ומה קראו את הסלע. אילו היה עושה הכל בכלילות, בדיבור אחד, כלומר, בואו נא, בנים יקרים למקום, הוציא לכם מים בדבר השם. אז מי יודע, אולי המים היוצאים היו סוחפים את העם במכשירה בהתלהבות. אבל דיבר איתם קשות, אמר להם, בצדק, על פי ההתנהגות שלהם, הכל בצדק. והדבר הזה הוא באמת בעיה של משה רבינו מתחילת הדרך, מה זה צר. הוא אומר, שלח נא ויד תשלח. הוא אומר, והם לא יאמינו לי בפרשת שמות. הם בני ישראל לא שמעו אליו איך ישמע את פרעה. מי אנוכי כלך את פרעה וכי יוצא בני ישראל ממצרים. וכן, מה אנחנו רואים מכאן? הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, אתה יודע מה? אני מבין אותך. אין לי תלונה נגדך. אתה כל כך גבוה שאתה לא יכול, אתה באמת לא יכול להבין איך אפשר להתנהג ככה. זה בלתי אפשרי לא להבין את הדבר הזה. אבל אם אתה לא מבין, אתה כבר לא יכול להדאיג את העם. ולכן בכל מקום כתוב שמשה רבינו נענש בגללם. הוא לא נענש בגללו, הוא מאמין גדול. הוא נענש בגללם בגלל שהוא הראה בהתנהלות בסיפור הזה, שבגלל רום מדרגתו לא יכול להנהיג את העם. אז רבא כותב את הדברים האלו היפים. אתה נקרא איפה היחס ההדדי, נקרא לשם קריאה, שבין העם ובין משה ואהרון. וממילא ניתן מהם כוח הנהגה. והקדוש ברוך הוא כמור אליהם, קרובים אתם מדי לשכינה, רחוקים מדי מן העם ומהכרת חולשותיו וחולשות האדם ככלל. מנהיג המתכונן להכניס לבני ישראל לארצם, חייב להתנחס אליהם באופן חיובי ואוהב, כל העת ובכל מצב, ולא רק לעשות סנגור עבורם בעת צו. זאת אומרת, לא רק להתפלל השם שיציל אותם, הוא צריך גם לדבר איתם בלשון רכה.
אז הוא אומר מה שהסברתי לכם לפני כן, שמובן למה, מדוע לא חזרו משה ואהרון בתשובה? שהרי לא חטא היה כאן, אלא חיסרון הנובע מן השלמות הבלתי מתפשרת. אין דרך לתבוע מן האדם השלם שיפחית בשלמותו כדי שאוכל להנהיג את העם. אתם שמה, אתם כבר לא יכולים להנהיג את העם ויעביר השרביט ליהושע. כן. עכשיו סליחה לשאלה, אם משה רבינו לא יהיה טועם במעשה הזאת, כאילו שהולכו יהיה מוצא סיבה אחרת כדי לא להכניס אותו לארץ ישראל, או זה לא קשור? כי אם הוא יהיה מכניס לארץ ישראל, יהיה משיח. יכול להיות, שאלה טובה. יופי. כאילו קשה להבין את זה, כאילו... חסר לנו אחד, אני אראה דבר תהליך קדיש. יצאתי לפני סוף התפילה. בסדר, תודה רבה רבותיי. תודה רבה.